היי, אני חייב גם לשתף במשהו מדהים שאני רואה מולי. זה נורא יפה, אבל ככה נראית הכיכר המרכזית של אוקראינה בלילה. שימו לב. הרבה אורות. אני אנסה לקרר. בקיצור, לא יוצא לי לקרב, אני עדיין לא מכיר את הבלקברי שלי, אבל תראו איזה יופי, ואני מקווה שאתם גם מרגישים איתי את היופי, ואני יכול להעביר באמת, אולי אני אפילו אפתח חלון, למרות שקר בחוץ מוות, אבל שימו לב. דווקא לא כזה קר, או שסתם נדמה לי. אבל ממש יפה, ושערב טוב.